מה קורה אנשים? שלום. אוקיי. אז היום אנחנו נלמד איך להוריד סרטים בלי תוכנה מהאתר האמין ביותר שיש, שהוא עובד, תאמינו לי, לא לדאוג. אוקיי, דבר ראשון כותבים את זה. רגע. מגה-וויז. נכנסים לקישור הראשון, איפה שכתוב מגה-וויז, סרטים להורדה. אוקיי, אז יש כאן המון סרטים, יש גם קטגוריות. בואו נראה מה אני רוצה. סתם, אני אפילו לא אוריד כי אני לא מכיר את זה, ואני לא הכי מתה להוריד סרטים שאני לא מכיר. נלך על קזינו רויאל. לא, דום. נלך על דום. לוחצים מתחת, חשוב לזכור, לוחצים מתחת לתמונה. אם אתם לוחצים על התמונה זה לא עושה לכם כלום. ללחוץ מתחת לתמונה. אוקיי. עכשיו יש לנו כאן שרתים. אז אתם רואים שכתוב פה הוא UPF, APF, משהו כזה. זה השרת הכי מומלץ באתר. F2H לא הכי מומלץ, אבל כן. אתם לוחצים הורדת הסרט, זה לא יוריד. עדיין אתם צריכים לבחור איזה שרת. אני בוחר ב-APF, UPF, לא יודע. לוחצים על זה. אוקיי, זה עדיין שומר לכם את הקישור שהייתם בו, אבל זה יפנה אתכם לאתר. תצטרכו לחכות למשהו. אוקיי, פשוט זה אפ פרי, זה מה שזה אומר. אפ פרי. אתם לוחצים על אכן קובץ להורדה. תזכרו, זה לא מדריך רק לסרט הזה, אני רק מדהים. אפשר עוד מלא סרטים, מלא, שתדעו. בואו נגיד מיר ועצבני 5. גם זה שרת של APF, משהו כזה, לא זה כל כך קורא את זה. אז אתם לוחצים על הורדת קובץ עכשיו. ומחכים. בינתיים, אם איזשהו סרט שאתם רוצים לא מופיע להתחלה, אתם פשוט לוחצים פה, אתם רואים פה, על חיפוש סרטים. אז זה מביא אתכם לזה. בואו נגיד, אני אכתוב הנה, פסט 5, מהר בעצמכם. לוחצים חיפוש סרטים, פה. תוצאות החיפוש, תוצאה אחת, הנה מהר בעצמכם 5, אפילו רואים את התמונה. לוחצים מתחת. הנה, אז יודעים מה, אני אוריד את זה. אוקיי, זה פשוט כפי שאתם יודעים, מהיר ועצבני זה סרט די ארוך, מדהים, אני מת עליו, ראיתי אותו,
הוא מדהים, פשוט מדהים. אוקיי, אתם לוחצים, כמו שאמרתי, להורדת הסרט, בוחרים שרת, ויש גם את מגה, גם סרט, גם מקום מומלץ, מאוד מומלץ. רק רגע נמצא מזה. כמובן אתם יודעים, מגה, אני גם עשיתי על זה פעם מדריך, מאתר מגה מורידים את הפריצה, אז זה אתר באמת אחד האתרים הכי אהובים עליי, זה אתר הפריצה, זה האתר שממנו, כאילו זה לא אתר הפריצה, זה האתר שממנו מורידים את הפריצה, אבל זה כאילו אתר מדהים, מדהים, אני מת עליו. אוקיי, כמו במדריך הקודם, לא צריך להוריד את זה. אוקיי, כמו במדריך הקודם חייבים ללחוץ פה, דאונלוד, הנה, פשוט מת על האתר הזה. אני אצא מזה, אני לא צריך את זה. אוקיי, עד כאן מדריך להורדת סרטים בלי תוכנה. נתראות. אל תשכחו להיכנס לערוץ שלנו, יהיה לנו דברים מדהימים. ביי אנשים.